היום אנחנו נפתח את הקופסה, נעשה סקירה לרמקול של חברת אדיפייר, דגם MP85, רמקול שהוא מאוד קטן וקומפקטי, כמו שאתם רואים, המחיר שלו גם מאוד זול ומשתלם, אבל הוא אמור להיות מאוד איכותי, עם סאונד ממש חזק וגם בסים טובים, אבל האם זה יהיה ככה באמת? בואו נגלה ביחד. אז את הרמקול של חברת אדיפייר, דגם MP85, קניתי מאלי אקספרס, הוא עלה לי 55 שקלים והגיע לתוך שבועיים, אז בואו נפתח את הקופסה, נראה את הרמקול ונעבור על המפרט שלו. כמו שאתם רואים, הוא מאוד קטן ומאוד קומפקטי, גם מאוד קל, אז יהיה מעניין לראות את הסאונד שלו ואיך הוא נשמע, אז בואו נפתח את הקופסה. אוקיי, אז בקופסה היה לנו את החוברת ההוראות הזאת, הספר ההוראות בעצם, גם ברקוד לאפליקציה, יפה, לא ידעתי שהוא עובד על אפליקציה. ויש לנו כמו שרוך כדי לחבר לרמקול וכבל טעינה של טייפ C, יפה, וזה הרמקול שלנו, בואו נראה אותו, וואו, איזה קטן הוא, הוא ממש ממש קטן והוא לא, אין לו משקל בכלל, לא מרגישים אותו, יפה. יש לנו פה את הכפתור של ההדלקה וכיבוי, ויש לנו פלוס ומינוס, ווליום וגם להעביר שיר קדימה ואחורה, פה אפשר לקשור את השרוך, אבל זה ממש יפה ככה, והוא ממש ממש יפה. יש לנו פה רגליות למטה, שככה הוא בעצם נעמד ולא זז. ומאחורה יש לנו פה אדיפייר שלנו, ופה יש לנו את השקע הטעינה של הטייפ C. וואו, הוא ממש יפה ומרגיש מאוד איכותי. בואו ננסה להדליק אותו ולחבר אותו בעצם לטלפון שלנו, לבלוטוס של הטלפון. אז בואו נלחץ על הרמקול, נראה אם הוא נדלק. כן. וואו, איזה סאונד יפה. בואו נראה אם זה מוצא לנו את זה בבלוטוס. הנה זה אדיפייר MP85. בואו נחבר אותו לבלוטוס של הטלפון. ובצע שיוך. והתחבר, שמעתם איזה יופי וגם זה מפסיק להבב בעצם, יפה, אז יש לנו פה את הרמקול, בואו נראה שם משהו פה בהגדרות, לא, זה הכל, יפה, אז מה שאנחנו לעשות עכשיו זה לחבר אליו את המוזיקה בעצם, נשמע מוזיקה ביחד, נהנה ונראה את האיכות של הרמקול הזה, גם רשום שיש לו את האפליקציה, אז גם נבדוק את האפליקציה, אז יאללה בואו נתחיל ליהנות ממוזיקה טובה. אוקיי, אז דבר ראשון נעבור לאפליקציה, זאת האפליקציה של הרמקול, היא נקראת Edifier Connect, בואו ניכנס אליה. וברגע שנכנסתם אליה אתם צריכים להדליק את הרמקול, ובעצם שהוא מתחבר לבלוטוס אז זה בעצם יופיע לכם פה הרמקול שלנו, בואו נראה את זה. הנה זה התחבר ועכשיו זה אמור לעלות לנו פה הרמקול, והנה הוא, כמו שאתם רואים הוא מתחבר, יש לנו 100% סוללה, יש לנו פה מצבי שמע, מיוזיק, גיימס או מובי, ויש לנו רעשים מרגיעים. בואו נראה מה יש לנו פה, יש לנו בעצם נייט קריקטס, מידנייט קריקטס, יש לנו 3D סאונד ועוד כל מיני צלילים כמו גלים, ים, וכמו שאתם שומעים ככה זה ים, זה מאוד מרגיע. יפה, זאת האפליקציה, כמו שאתם רואים יש לנו אפליקציה, שזה נחמד שיש לנו אפליקציה ברמקול כזה זול. צלילי הירגעות האלה אני ממש אוהב אותם, ויש לנו פה את כל המצבי שמע שהם פחות משמעותיים ממה שבדקתי, המיוזיק זה בעצם המצב הרגיל והטוב, וזה הכל, זאת האפליקציה. עכשיו בואו נעבור למוזיקה ונשמע איך הרמקול נשמע באמת. אוקיי, אז כדי להתרשם מהסאונד של הרמקול באמת, אתם צריכים לשים אוזניות איכותיות וככה תשמעו את הסאונד בערך של הרמקול, כי אם תשמעו מהמערכת שלכם זה יישמע בעצם איך שאתם שומעים את זה, אז בואו נתחיל ונשמע איך הרמקול נשמע. I ran up a check, I might do it again. Enemies close, have me thinking they're friends. 10 toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I've been swaying for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once, I'll do it again. Add it up, add it up. Bankroll, bankroll. Euro, euro. Peso, peso. Add it up, add it up. Understore me, everything is on me. Oh, you matter what? See the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. I've been on the flex since flex on. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like bone crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. You said I can't go. עוד שימוש שאני עושה עם הרמקול הזה זה מחבר אותו בבלוטוס למחשב שלי, אמנם הרמקולים במחשב שלי הם יחסית בסדר, אבל הרמקול הזה הרבה יותר איכותי וזה נשמע הרבה יותר טוב. הכנתי לכם גם הדגמה, אז בואו נעבור אליה. I haven't left my room, but the truth is...
Should I stay here or should I let go? All the sheets over my head, hoping change is gonna find me. You don't have to remind me I'm doing nothing at all. I'm ruminating on the blank wall, but I feel safe. לסיכום, הרמקול של חברת Edifier הוא רמקול פשוט מעולה, קשה להאמין שיוצא סאונד כל כך חזק ואיכותי ומאוזן מרמקול כזה קטן, אז קרה שאני מאוד אמיץ לכם על הרמקול הזה, ועכשיו אפילו במבצע יותר טוב, במקום 55 שקלים, הוא עולה רק 40 שקלים, שזה מחיר פשוט מדהים לרמקול כל כך איכותי, אז אם אתם צריכים רמקול אני מאוד ממליץ לכם עליו, אני שם לכם את כל הכישורים בתיאור של הסרטון, ואני רואה אתכם בסרטון הבא, שיהיה לכם יום קסום ורק טוב, ביי! Cause I